בשביל סבא שלי, בית זה מערכונים ברדיו בשבת. פעם הוא כל כך צחק שהוא כמעט נחנק מהסלט. בקיץ אחרי הים אנחנו הולכים לחבר שלי לאכול, ואמא שלו אומרת שבגללנו כל הבית חול. כל הבית חול! אצל כוכבה בקיבוץ יש אבטיח אחרי הצהריים. פעם היא הצילה אותי, שכמעט שתיתי אחרי אבטיח מים. ויש את הבית של סגן אלוף גרוס מהצנחנים, ושל המשפחה הזאת שיש לה 5 בנים. ושל סבתא לאה, שתמיד דואגת שהאוכל ייגמר. ועוד המון בתים, כל אחד עם סיפור אחר. אם שואלים אותי מה זה בית, אני מרגיש על קצה הלשון את התשובה. כי טעם של בית זה תמיד טעם של תנובה. תנובה, לגדול בבית ישראלי.